שהייתי רוצה להגיד זה שהספר הזה, כמו הספרים הקודמים של חיים, ההוצאות הקודמות של חיים חייזל, לא פירוש הדבר ספר מעשי ניסים, או ספר של מדינה הבאה, אז יש להם ערך גדול מאוד בגלל מבוא והערות. ראיתי וקראתי כמה טקסטים של ימי הביניים שיצאו לאור בלי שום הקדמה, בלי הערות, בלי... וככה זה כאילו שמישהו קורא את הכתב יד, וזהו, והוא לא מבין, והוא לא יודע. אז תודה רבה גם לך וגם לאברהם ישראל על המבואות וכל ההערות שהם ממש נותנים אפשרות לקורא להבין על מה מדובר. אז רציתי לדבר קצת על האנשים האלו. דבר ראשון, יהודה בן שאול אבן תיבון, שהוא נולד בגרנדה ב-1120, ורואים אותו בלונלה ב-1160. הוא תרגם בחייה, יהודה לוי, אבן גבירול, אבן ג'נח, והוא היה בן אדם שאהב שירים, והוא היה, גיבורו הוא היה שמואל הנגיד, כי היה בן אדם חשוב, איש חצר, וכשהוא כותב את הצוואה שלו לבנו, אז הוא אומר כל מה שהוא חושב רע על אותו שמואל בן תיבון. ככה אנחנו לומדים כל הדברים שהוא לא עשה. כי יהודה בן תיבון הוא היה אוהב ספרים, והוא אומר לבנו, כיבדתיך בהרבות לך ספרים, ולא הצטרכתיך לשאול ספר מאדם כאשר אתה רואה רוב התלמידים ישוטטו לבקש ספר ולא ימצאו. ואתה, שבר להם, משיל ואינך שואל, וברוב הספרים יש לך 2 ושלישים, ויותר עשיתי לך ספרים מכל החוכמות. הייתי מקווה שתמצא ידיך ככן לכולם, כיוון שחנניך צורך לב חכם ונבון. טרחתי לקצות ארץ והבאתיך לך מלמד חוכמות חיצוניות, פירוש הדבר פילוסופיה, מתמטיקה, פילוסופיה, פסיכולוגיה וכו' וכו'. והבאתי לך מלמד חוכמות חיצוניות, ולא חסתי על הוצאה ועל סכנת דרכים, כמעט הייתי בכל רע, ואני ואתה בהליכה ההיא, לולא השם שהיה לנו, ואתה ולי, אכזבת את תאכלתי ואת תקוותי, ולא חפשת להשתמש בבינתך, והתעלמת מכל ספריך, ואפילו לא היית רוצה לראות מה הם ומה שלמותם. הוא ממשיך על דבר של ספרים ששמואל בן תיבון לא רוצה לפתוח, לא רוצה לקרוא. כל זה עשיתי עד עתה, היית סומך עליי להעיר אותך משנת ההצלה, ודמית שאחיה לך לעולם. וככה, לא רק שקראת את הספרים, אבל גם לא רצית לכתוב, גם כתיבת הערבית, שהחלות ללמוד אותו היום 7 שנים, ועוד הייתי מפייס אותך עליה, ולא רצית לעולם שמוע אליי. ואתה יודע כי הגדולים שבעמנו לא הגיעו אל הגדולה והמעלות הרמות, כי אם בכתיבה הערבית.
הוא ממשיך בכתיבה ערבית, אבל גם על כתב העברי לא השגת כראוי. הלא תזכור שהייתי נותן למשכיל רב יעקב בן הדדי ורב עובדיה רבך 30 דינר זהב בכל שנה. וכאשר גייסתי אותו ללמדך כתיבת האותיות, אמר אליי, לא, יספיק לו אם ילמוד עוד אחת בשנה. אז שמואל היה ממש ילד רע, שלא רצה ללמוד, ולא רצה לכתוב, ולא רצה לקרוא. איי, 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 ולא רק זה. למרות הכל, אביו עשה את הכל, ומצא לו אישה ממשפחה טובה מאוד, והוא הביא לחתונה מכובד מהקהל שלו, הטילו עליך מס ולומה ושרים וראשים והאדמונים והכומרים והגלחים והכפירים בעבורי. וכל האנשים האלו באו לא בשבילך, כי אתה שום דבר, ואתה לא רוצה להיות מישהו. ולא רק זה, אבל גם הוא היה עושה, הוא היה קונה ומוכר. אבל האם אתם חושבים שהוא שאל את הבא? מה פתאום? הוא כבר ראית מה שקרה לך עם שלמה בנו של החכם רב יוסף וכו' וכו'. אפילו במרסיליה, הייתי עמך ביחד בארץ נוכריה. רק לזכור שמרסיי ולונל זה משהו כמו 60 קילומטר. אז וקנית מסחרים רבים ופחותים, ולא שאלת עצתי. גם לא הודיעתני, ולא ידעתי מכל מעשיך ומסחריך דבר, עד שהוצאת אותם מן הספינה בעיר ארלה. ואילו היה גוי שרוי ומאירי, היה שואל עצתי ומודיע אותי במקחו ובממתחו במסחרו. ולא עוד, אלא כשהיית כותב כתביך או עושה שיריך, לשלוח לארץ אחרת, לא היית רוצה להראות לי דבר, והיית מונע ממני לראות. וכאשר הייתי אומרת לך, הראני, היית אומר לי, מה אתה רוצה לראות? כאילו היית חושב לעצמך, כי אינך צריך לי בדבר. ומה קרה אחרי זה? כאילו נראה שיהודה הלך לעולמו ושמואל סוף סוף. למרות שהוא לא קרא את הצוואה כל שבוע כמו שאביו ביקש ממנו, ולמרות שהוא לא עשה שום דבר מכל מה שאמר לו, הוא חשב שאולי אחרי שביקשו ממנו הוא יתרגם את מורה הנבוכים. והוא כן תרגם אותו, אל תחשבו שהוא תרגם אותו יפה. כי מישהו כמו בן יוסף בן יום טוב פלקרה, שהוא ידע טוב מאוד, הוא כתב ספר מורה המורה כדי להראות שתרגומו, בין היתר, שתרגומו של שמואל בן טבעון הוא פשוט לא טוב. וככה הוא כותב. הוא כותב בפרק השלישי של מורה המורה, פלקרה גם הוא מהמאה ה-13, פירוש הדבר פחות או יותר, קצת יותר צעיר ממשה בן טבעון. רצוני בזה הפרק להעיר על המילות שלא הועתקו כראוי ולא יורו על העניין המכוון בהם, ואומר כי מאחר שחובר זה הספר בדיוק גדול והשמירה מהטעות, מהחיוב שתהיה העתקה מדוקדקת ונקייה מהטעויות כדי שלא טובת, כוונת המחבר,
כי יש מילות רבות, וזה הספר נרמז להם עניין פנימי, ולא יבין העניין הנרמז להם, אלא החכם הרגיל בספרי החוכמה, שהתבארו בהם אלה המילות. ואם לא יועתקו כראוי, יאבד באותו העניין הרמוז באותן המילות. והוא בוודאי, לפי דעתו, ואולי זה היה נכון, שמואל בן תיבון, הוא לא ידע כל כך טוב ערבית, והוא לא תרגם כמו שצריך. ובסוף הפרק הזה פלקרה כותב, וזה מה שראיתי לכותבו, וזה הפרק מההערה על העתקה אלה המילות, ואני יודע כאילו היה משגיח בהם החכם המעתיק. היה מתקנן כראוי, והאלוהי יתעלה ויתעלה, וחסדו ידריכנו אל האמת. ובוודאי זה לא היה שמואל. עכשיו, יש בזה גם עניין לא רק פסיכולוגי, שמואל בן תיבון, הוא היה בן אדם, כמו שאתם רואים, עקשן ועצלן, ושלא קרא מה שהיה צריך לקרוא, למרות הכל הוא עשה עבודה טובה מאוד. ואיך שהוא הבין את מורה הנבוכים, פירוש הדבר בצורה מאוד פילוסופית ומאוד, הייתי אומרת, הוא חשב שהרמב"ם הוא כן היה מאמין בקדמות העולם וכל מיני דברים כאלו, וצריך להגיד את האמת, כנראה שהוא כן צדק. כי אחרי שעבדתי עם תלמידים שלי למשך 2-3 על האוטוגרפים של הרמב"ם, של מורה הנבוכים, כי יש 7 דפים רקטו ועצו של הרמב"ם, והן טיוטות למורה הנבוכים. משהו מעניין זה זה לא שהם טיוטה מאותו זמן, אבל היו לפחות 5 שלבים לכתיבת מורה הנבוכים, ורואים היטב בין ההתחלה ובין הסוף שפורסם הבדל מהותי. כי מה שקרה הוא שבמשנה תורה את הדעות הפילוסופיות הרמב"ם מדבר ככה בלי בעיות, הוא מדבר על שקדמות העולם זה המופת היחיד שיש לנו על מציאות האל, כל מיני דברים שבמשנה תורה הוא פשוט אומר את הדברים דוגרי, פילוסופיה. ובמורה הנבוכים הוא מערבב את הכל עם ככה, ורואים שבסוף הוא מכניס ככה קונספציה, הכל הנברא, שלא מוצאים במשנה תורה. והתיאולוגיה הנגטיבית לגמרי נמצא במשנה תורה, וכל מיני דברים אקסטרמיים, אבל גם הוא מתחיל במורה הנבוכים כמו במאמר תחיית המתים, גם לדפוק את אלו שמאמינים שלאל יש גוף ושיש אנתרופומורפיזם, הוא מתחיל לדבר עליהם ככה בצורה מאוד כעסנית, בצורה גסה אפילו, שמעניין שזה בכלל לא נמצא במשנה תורה. במשנה תורה הוא מביא את האמת וכולם צריכים לשמוע והכל טוב ויפה, אבל אחרי שהתחילו לבקר את משנה תורה והוא התחיל לכעוס בצורה ממש, שאיך זה כמעט כל החלקים של המשנה תורה מתחילים ככה לבקר, ועוד שהוא ידע שהוא צדק. למה הוא צדק? כי הוא ידע שבוודאי שאין לאלוהים גוף, ויש לזה כל מה שיוצא מזה, זה עד סוף הפילוסופיה שאפשר לבן אדם להגיע, אז רואים את ההבדל ורואים את זה היטב באוטוגרפים דווקא, כי הוא כתב בידו. ורואים שיש ככה שלבים. אז אם מישהו צדק באינטרפרטציה של הרמב"ם, זה שמואל בן תיבון. אבל בנו משה, הוא היה בן אדם טוב מאוד,
הוא היה הבחור הנחמד שלמד וכתב ועשה כל מה שהיה צריך לעשות. והוא תרגם ותרגם וככה כל מיני, כל הספרות הערבית, הוא היה הבן אדם שהסבא שלו רצה משמואל ואף פעם לא קיבל. אבל אביו, איי, מה כתבת על ההשגחה? זה פשוט לא נכון. לא הבנת, ולבושי בן-תיבון הוא הבין את הרמב"ם בצורה הרבה יותר מתונה מאביו, והוא, כן, לפחות בהשגחה וכל מיני, והוא אומר שאביו לא מה? זה ויכוח. אבל הוא לא היה קיצוני כמו שמואל, הייתה לו קצת ככה, קצת יותר כבוד למה שאנשים חושבים לתורה ולדינים וכו'. וכאן הוא מבקר את אביו, בעוד ששמואל אף פעם לא מבקר את אביו, אפילו הוא מצטט אותו לפי מה שאני יודעת, אז משה כן מצטט את אביו כדי להתווכח איתו. וככה אתם רואים, הבן הרע והבן הטוב, וכולם נמצאים במשפחת בן-תיבון, ובגללה יש לנו המון ספרים בעברית, שקלים מאוד לקרוא, הרבה יותר קל לקרוא אותם בעברית מלקרוא אותם בערבית, ואני מדברת על זה. תודה רבה.